אדוני השגריר, אני הבאתי אותך למקום שמעיד יותר מכל מה עשו הנאצים והיטלר ליהודים, כאשר רצחו 6 מיליון מבני עמנו היהודים, כולל גם כן בני משפחתי, בני משפחה רבים, שכאן יש את העדות על סבי שנקרא ישראל כץ. אני רוצה לומר לך כאן שהדברים שאמר נשיא ברזיל לולה, כאשר השווה בין המלחמה הצודקת של מדינת ישראל נגד החמאס שרצח וטבח יהודים לבין היטלר והנאצים, היא בושה וחרפה והיא התקפה אנטישמית חמורה על העם היהודי ומדינת ישראל. ואני מבקש למסור לנשיא ובשמי ובשם אזרחי מדינת ישראל שאנחנו לא נסלח, והוא אישיות בלתי רצויה במדינת ישראל כל עוד הוא לא יחזור בו מדבריו ויתנצל על הדברים.